הילד שחיפש חברים ומצא. היה ילד קטן בשם ניר. ניר גר בכפר שקט, מוקף שדות ירוקים, הרים גבוהים ושמיים כחולים. הוא אהב לצייר, לרוץ יחף על הדשא ולדבר עם הפרחים. אבל ניר הרגיש לבד. יום אחד, ניר החליט לצאת למסע. אני אמצא חברים, אמר. בדרך פגש ניר פרפר צבעוני, מרחף בין הפרחים. שלום, אמר ניר. שלום, רפרף הפרפר, אתה מחפש משהו? כן, ענה ניר, אני מחפש חברים. גם חברים לפעמים עפים רחוק כדי למצוא אחד את השני, חייך הפרפר. ניר הרים גבה. מה זאת אומרת? שאל בסקרנות. הפרפר נחת על פרח וענה. זה אומר שלפעמים לוקח זמן למצוא את מי שמתאים לנו. אבל אם לא מפסיקים לחפש, בסוף מוצאים. ניר חייך. אז אני אמשיך לחפש. ניר המשיך בשביל ופגש חתול אפור עם עיניים ירוקות. רוצה לשחק איתי? שאל. החתול רק התמתח. ונרדם. כנראה לא היום, לחש ניר לעצמו והמשיך ללכת. לא רחוק משם, ראה ניר אגם קטן. על שפתו ישבה ילדה וקיפלה סירות נייר. שלום, אמר ניר. שלום, חייכה הילדה. את לבד? שאל ניר. כן, מחפשת מישהו שישית איתי סירות. גם אני מחפש חברים, אמר ניר. נראה לי שמצאת אחת, צחקה הילדה. וכך הם השיתו יחד סירות נייר באגם. למחרת, כבר היו 3 ילדים, כי ידי הביאה את תמר מהגן. וביום שאחריו 5. הם שיחקו, רצו, קיפצו. וניר כבר לא היה לבד. ניר מצא חברים, כי העז לחפש. כי אמר שלום. וכי פתח את הלב. מוסר השכל, לפעמים, כל מה שצריך כדי למצוא חבר זה לעשות את הצעד הראשון, ולהגיד שלום. תודה שהקשבתם. אם אהבתם את הסיפור, תנו לייק והירשמו לערוץ, יהיו עוד הרבה סיפורים קסומים. נתראה בסרטון הבא.